שלום, אני דוקטור יעל זילברשלג, אני מרפאה בעיסוק וגרונטולוגית. גרונטולוג זה אדם שעוסק בחקר הזקנה. ריפוי בעיסוק למעשה זה אחד ממקצועות הבריאות, כאשר המטרה של המקצוע בגדול זה לשמר ולשפר את תפקודו של האדם. עכשיו אם תחשבו כל דבר שאנחנו עושים ביום יום, אנחנו מתפקדים. אם אנחנו קמים בבוקר להתלבש, אנחנו מתפקדים. אם אנחנו נכנסים למטבח להכין כוס קפה, אנחנו מתפקדים. אם אנחנו סטודנטים, אנחנו מתפקדים. אם אנחנו הולכים לעבודה, אנחנו מתפקדים. כל דבר שאנחנו עושים ביום יום, אנחנו מתפקדים ועוסקים במשהו. ואז נשאלת השאלה, מה קורה חלילה, אם התפקוד הזה נקטע כתוצאה ממשהו. לדוגמה, אם חלילה מישהו... קיבל אירוע מוחי והיום יש לו חולשה בחצי פה לגוף, אז אותה פעולה של לקום בבוקר ולהתלבש, שהיא לכאורה מאוד מאוד פשוטה, כבר לא כל כך פשוטה בשביל אותו אדם. ואז המטרה שלנו כמרפאים בעיסוק תהיה לנסות לשפר את התפקוד שלו ולהביא אותו לעסוק בעיסוקים שהם משמעותיים. אנחנו עוסקים גם עם האוכלוסייה הבריאה בכל הנושא של שימור ושיפור התפקוד היומיומי. היום אני אדבר על נושא הזיכרון. ומה הקשר? הזיכרון האנושי הינו אחת היכולות החשובות והמורכבות ביותר בהם בורכנו. בעזרת הזיכרון אנחנו במהלך החיים אוספים ידע, רגשות והתנסויות. בעזרת הזיכרון אנחנו משתמשים במידע מהעבר, בהווה ובעתיד. בעזרת הזיכרון אנחנו מתקשרים עם הסביבה ומבצעים חיי פעילויות שונים. החל ממטלה פשוטה וכלה במטלה שהיא יותר מסובכת. אם הבן הקטן שלי, כן, כבר לא כל כך קטן, יודע מה הוא צריך לעשות בכדי להתלבש באופן עצמאי, הוא יזכור את הפעולה הזאת במהלך חייו. בעזרת הזיכרון אנחנו יודעים על הזהות שלנו. מי אנחנו, מה אנחנו, ומה מייחד אותנו אחד מהשני. למעשה, הזיכרון האנושי הוא הבסיס לכל תפקודי היום-יום. כל מה שאנחנו עושים בחיי היום-יום זה בעזרת הזיכרון, ובלי הזיכרון גם לא נוכל לעשות את כל מה שאנחנו עושים. כך זה גם קשור למה שאני עושה בחיי המקצועיים. אי אפשר להתעסק בתפקודים ובעיסוקים של האדם בלי להתייחס למה שבונה אותו. אוקיי. Okay. אז אנחנו יודעים שהזיכרון האנושי הוא הבסיס לכל תפקודי היום-יום, אבל נשאלת השאלה, וזאת שאלה מאוד חשובה, מה זה בכלל זיכרון? הזדמנות חד פעמית לחשוב על, על זה. אם תוכל בבקשה לא לומר לי את שמך? אורן. אורן? אוקיי, אני רוצה לזכור שקוראים לו אורן. מה הדבר הראשון שאני צריכה לעשות בכדי לזכור שקוראים לו אורן? אז הדבר הראשון והבסיסי ביותר שאנחנו צריכים לעשות בכדי לזכור, זה למעשה לקלוט, סלש לרכוש את המידע. אנחנו רוכשים מידע דרך העולם החיצון, דרך מערכת החושים, וזה נכנס למערכת שלנו, אבל זה לא מספיק. הדבר השני שאצטרך לעשות, זה לקחת את המידע, לעבד אותו ולאחסן אותו בתאים של המוח, אבל גם זה לא מספיק. ואם אני אראה את אורן עוד שבוע במכולת, ואני ארצה להגיד לו, היי אורן, מה עניינים? מה נשמע? וואטסאפ? מה אני אצטרך לעשות עם המידע? לשלוף אותו. אז שימו לב כמה זה פשוט, אבל כמה זה חשוב. זיכרון למעשה הוא תהליך הכולל שלושה שלבים. רכישת המידע, שזה אינקודינג של המידע, כאשר ברכישת המידע משתתפים אברי החושים. כאשר ברכישת המידע משתתפים אברי החושים. עיבוד ואחסון המידע בתאי המוח ושליפת המידע. בשעת הצורך. עכשיו למה זה כל כך חשוב לדעת מה זה זיכרון? כי אם אנחנו נתקלים באיזושהי בעיית זיכרון בחיי היום יום, סביר להניח שלא עשינו משהו טוב בדרך. אם אנחנו בונים פירמידה, שבבסיס יש רכישה, אחר כך אחסון, אחר כך שליפה. אז יכול להיות שהיה פה המון המון רעש, ובכלל לא שמעתי את שמו, אני בטח לא אזכור. יכול להיות שהייתה דממה. שמעתי, הקשבתי, הסתכלתי, אבל לא עשיתי משהו על מנת לאחסן את המידע באופן יעיל. ויכול להיות שאני מאוד רוצה לומר את שמך, אתה באמת חייב להאמין לי, אבל המילה עומדת לי על קצה הלשון, ואני לא מסוגלת לשלוף את המידע. בעיות בזיכרון יכולות להיות בכל אחד מהשלבים של תהליך הסחירה, רכישה, אחסון ושליפה. עכשיו עוד שני דברים חשובים שכדאי לדעת על זיכרון. אחד, כשם שכולנו שונים אחד מהשני בתכונות הגוף ובתכונות האופי, אנחנו שונים בבסיס ביכולת הסחירה. יש אנשים שזוכרים יותר טוב שמות ויש כאלה מספרים ויש כאלה מה שהם שומעים ויש כאלה מה שהם רואים, יש לנו למעלה מ-120 סוגים שונים של זיכרונות. והדבר השני אנחנו כבני אדם לא איזושהי מערכת סגורה, אנחנו כל הזמן באינטראקציה עם מה שקורה אצלנו, עם מה שקורה בסביבה. יש מצבים שאנחנו נזכור יותר טוב ויש מצבים שנזכור פחות טוב. כשאנחנו עייפים אנחנו זוכרים יותר טוב או פחות טוב? פחות טוב, מצבי לחץ וחרדה ומתח, דיכאון, מחסור בוויטמין B12, מחסור בחומצה פולית, בלוטת תריס לא מאוזנת. תרופות יכולות להשפיע זיכרון. כלומר, הזיכרון שלנו מאוד מאוד רגיש. אז אחד, הזיכרון האנושי הוא הבסיס לכל תפקודי היום-יום. שתיים, זיכרון הוא תהליך הכולל שלושה שלבים, רכישה, אחסון ושליפה. ויש מצבים שנזכור יותר טוב, ויש מצבים שנזכור פחות טוב. יש שתי שאלות מרכזיות בנושא של זיכרון. השאלה הראשונה היא, האם יש קשר בין זיכרון וגיל? וככל שתוחלת החיים עולה יותר ויותר שואלים האם יש קשר בין זיכרון וגיל. ובכדי לענות על השאלה הזאת, אני ממש לשלושים שניות רוצה לדבר איתכם על מושג שנקרא What is aging, מהי הזדקנות. ואני רוצה שננסה להסתכל על תהליך ההזדקנות קצת באופן שונה ממה שכולנו רגילים לראות ביום יום. ושימו לב מהי הזדקנות. הזדקנות למעשה היא תהליך תקין ונורמלי, ממשיך במהלך כל החיים שלנו, בלתי נמנע ואופייני לכל דבר חי. ואם לא היינו מזדקנים, לא היינו פה. ואני לא בטוחה שהאופציה השנייה עדיפה, אף אחד לא חזר לספר לנו. ולמה בחרתי רגע לדבר על what is aging בכדי לענות על השאלה אם יש קשר בין זיכרון וגיל? כי כחלק מאותו תהליך הזדקנות שהוא תקין ונורמלי ממשיך במהלך כל החיים בלתי נמנע ואופייני לכל דבר חי אנחנו עוברים שינויים ואנחנו עוברים שינויים בכל האספקטים. אנחנו לא יכולים לרוץ מהר כמו שרצנו בעבר, ואנחנו קצת מתנמכים בגלל שריקה של הסטוסים בעמוד השדרה, ואנחנו קצת מאפרים בשיער וקצת קמטים, ובאיזשהו שלב אנחנו עוברים תהליך של פרישה מהעבודה. בכל האספקטים אנחנו עוברים שינויים. גם... הזיכרון שלנו עובר שינויים. ויש אנשים שאומרים, אני לא זוכר שמות כמו פעם, ואני לא זוכר מספרים, ויש לי יותר תופעות של אני לא מצליח לשלוף, והמילה עומדת על קצה הלשון, ואני הולך ללמוד משהו חדש ולוקח לי יותר זמן. על בעיית הסמים שמעתם? איפה שמתי את המשקפיים? איפה שמתי את המפתחות? כלומר, יש קשר, אבל חשוב לדעת שהשינויים קיימים והם לא דרמטיים. והדבר השני שחשוב לדעת בהקשר לזיכרון וגיל, שאצל כל אחד ואחד זה קורה בקצב ובמועד שונה. יש אנשים שמדווחים על שינויים בזיכרון בגיל 40, יש אנשים שמדווחים בגיל 60, ויש אנשים בגיל 80 יגידו, הזיכרון שלי טוב. והשאלה השנייה והחשובה שנשאלת בהקשר לזיכרון, האם אפשר לשמר ולשפר את הזיכרון? אז באמת מה שמדברים היום בעולם זה קודם כל על נושא של מניעת דמנציה שזו המחלה. של קידום בריאות, של איך אנחנו יכולים לחיות לאורך שנים באופן מיטבי יותר עם מוח בריא ולפיכך לנושא של שמירה על חיוניות המוח יש תפקיד מאוד מאוד מרכזי ובאמת מדברים היום על Successful agent, הזדקנות מוצלחת, הזדקנות פרודקטיבית, הזדקנות בריאה וההמלצות הן כמובן מוח בריא בגוף בריא, החשיבות של פעילות גופנית שחשובה לכל כך הרבה דברים כולל לנושא של המוח, הפחתת לחצים זה מעניין כמה מחקר יש על כמה לחץ גורם נזק ברמה של התאים. אז נכון שלחץ זה חלק מהחיים, אבל האם אפשר בכל זאת להפחית לחץ? האם אנחנו יכולים להתמודד טוב יותר עם לחץ? שינה טובה כמה היא משמעותית למוח, תזונה מאוזנת, איזון תרופתי, וכמובן כל הנושא של פעילות והתחדשות, להיות פעיל, להתחדש, ללמוד דברים חדשים. כל דבר שהמוח אקטיבי בו יוצר קשרים, סינפסות, אינטראקציות חברתיות, ותזכרו, המוח אף פעם לא פורש. תודה רבה.